על עמק יפעת של אלי קרא, ארז בוצר מאמן, שיר נפתלי. וואי, כל כך תהרוג אותי, זה חרא של צילום. הוא אמור כאילו לעשות בגנדר? אתה שמת בגנדר? לא. בוא נקווה שהוא לא ראה למרות שהוא ראה. זה כזה אי אפשר לא לראות. בקטע שזה... זה אחד על אחד. גיא, תזוז רק כי אני הולכת לכיוון שלך. שיר, אם את רואה את זה עכשיו ואומרת שהוא חתיך, אז תדעי לך שהוא מכוער. מי? הנה. מכוער באמת. היי שיר, עמק מכוער. את נראית טוב, אבל עמק מכוער. ידוע. זה מקליט גם קול, נכון? יפה. זה היה ג'וק? אחרת היינו מדברים לעצמנו סתם. לא, אני משאירה לה הודעה על המצלמה. אללה. שיר הטפש. תודה רבה, שיר נפתלי, עמק יפעת. אנחנו צריכים לעצור עכשיו. אנחנו